האם יהיה מסכה בזה? זה מזל. נשים את זה פה. רגע. נגביר את המוזיקה שתשמעו אותי קצת. ילדים, יש כאן מעטפות. 1, 2 ושעה. ים יבחר מספר. איזה מספר אתה רוצה? 1, 2 או 3? אתה רוצה את 3? מה הוא קיבל? 3. זאת אומרת, אצל רפי נשאר מספר 1, ומן הסתם נשאר, ים יכל לבחור או את 1 או את, מה אתה אמרת לי? 3. אני פותח את 1. אם הוא היה בוחר את 1, ים היה לוקח הביתה חפיסת קלף, אבל זה שלי, זה לא שלך. אם היית בוחר את 2, ים היה לוקח קפוץ. איזה מגניב. אבל זה שלי, כי אתה בחרת את שער. תפתח את 3, זה מה שאתה בחרת. תפתח, תראה להם מה יצא. אני אעזור לך. הנה, תחזיק. הנה, אין פה כלום. מה יצא לו? מה יצא? מדליה. זוכרים את זה? שלוחצים פה. מה מחכה לו? מה הסיכוי, המלך? יש לך מזל היום. תנו לו מחיאות כפיים לחתן.